ברכת השם עליכם בכפל כפליים, הגמרא במסכת שבת, בדף סמך א' עמוד א'. הגמרא מביאה נידון בעניין קשירת הנעליים. כשאדם קם בבוקר, צריך לנעול את מנעליו. אומרת הגמרא, באיזה נעל יתחיל? גמרא שם דנה, עושה דיון ארוך. הגמרא מביאה את הנוסחה הבאה. ירא שמיים, יכניס רגל ימין בנעל ימנית ולא יקשור, יכניס רגל שמאל ויקשור, ויחזור לרגל ימין ויקשור. היי היי, אז זה פה תרגיל ספורטיבי, כן? אבל איך הגמרא אומרת? אומרת הגמרא במפורש, ירא שמיים יעשה כן. ובאמת כל המפרשים שואלים, למה הוא קרא תהילים? למה הוא עשה תפילת 18 חצי שעה? מה הוא עמד בכותל? מה הוא היה בתענית? הוא היה בסיגופים? מה הקשר בין יראת שמיים לבין קשירת נעליים עצמם? ועוד יותר, יכניס רגל ימין ולא יקשור, יכניס רגל שמאל ויקשור ויחזור לרגל ימין. וככה יעשה יראת שמיים. אז באמת, כמה דיו נשפח על הסוגיה הזאת, אבל אחת הנקודות שצריך לדעת, כל החיים שלנו, כל עבודת השם יתברך שלנו, זה לא להיות עבד השם יתברך, אלא זה להיות עבד ירא שמיים. לפעמים הרבה מצוות אדם עושה, הרבה מעשים טובים אדם יכול לעשות, אבל לצערנו הרב, היראת שמיים היא ממנו ועלה. כמו לדוגמה אכילת חלב נוחי. אז אכלתי חטיף, אכלתי איזה פסק זמן עם חלב נוחי. אז מה יש בכך? שטויות. אין כלום, נכון, לא קרה כלום. נשארת אולי אותו בן אדם. אבל תדע לך שהנשמה שלך ואתה נפגעת ביראת שמיים. בדקת את עצמך האם בשעה שאתה שותה רביעית יין, האם אתה עושה ברכת על הגפן ועל פרי הגפן ברכה האחרונה, או שעזוב, העיקר וירחתי הגפן וזהו. צריך לדעת מה רמת ומה מדרגת היראת שמיים של האדם עצמו. איפה היראת שמיים מתחילה? באיזה נקודה מתחילה היראת שמיים? האם דווקא בדברים העומדים ברומו של עולם? או בדברים קטנטנים? הגאון הגדול, הרב שטיינמן, ייבדל לחיים טובים וארוכים. מה לפעמים אנשים חושבים שיראת שמיים זה משהו שעומד ברומו של עולם? כמו שהגמרא אומרת בשבת בדף למד א', וכי יראת שמיים זה מילתא זוטרתאי, וכי יראת שמיים זהו דבר קטן, אבל החידוש בדברי הגמרא שיראת שמיים זהו דבר שמתחיל מהדבר הקטן. לפעמים אתה יכול להתפלל תפילת שחרית, ואתה יכול להניח תפילין, ואתה יכול לחיות באיסור של נידה גמורה לחלוטין. אז איפה יראת שמיים? איפה הנקודה של היראת שמיים? אם אתה בא לדבר איתי עכשיו על דברים גבוהים, תשמע איך הגמרא פותחת ואומרת. אומרת הגמרא, מי שהכניס את רגלו הימנית, ולאחר מכן את רגלו השמאלית לנעל, יקשור את השמאלית, ויחזור ויקשור את הימנית, משום שירא שמיים, ככה צריך לעשות. איזה יראת שמיים יש בנעליים? כשאדם עוסק ומתחיל את החיים שלו, אפילו בפעולות הכי קטנות, האם לדעת, האם זה רצון הבורא יתברך, או לא רצון הבורא יתברך, זה יראת שמיים. כשאדם עושה איזה פעולה מסוימת, הוא צריך לשאול, האם זה רצונו של הקדוש ברוך הוא או לא? איפה רצונו של השם יתברך מתחיל? בדברים הגדולים, הגבוהים? לא. דווקא מהדברים הקטנים, כמו שכתוב אצל יעקב, שהוא שכח פרקים קטנים. מה זה פרקים קטנים? אחד מהרעיונות, אפילו מהדברים הקטנים אסור לנו לשכוח. ברגע שאדם שוכח מהדברים הקטנים, שם החיסרון הגדול. רבותיי, יראת השם קשורה לתפילת שחרית. יראת השם קשורה להלכה. יראת השם קשורה לתזוזות הידניות שלנו, לחיי היום-יום שלנו, לחיי השעה שלנו. כל דבר ודבר אדם צריך לעשות פעולה, לא להיות מנותק מיראת שמיים. המילה יראת השם פירושו של דבר שאדם למעשה את השמיים מוריד לקרקע. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, כשאדם מרוחק מהשמיים,
כשאדם חי בתומעה מסוימת, הרי שהוא מרוחק מהשמיים. כשאדם חי במעמד וברמה ובמדרגה של קדושה, למעשה את היראת שמיים, האדם מוריד לקרקע, וזה עיקר העבודה. מאיפה הוא מוריד אותה? הוא מוריד אותה עד הקרקע. מאיפה, מה יש בקרקע? יש קשירת נעליים בבוקר. בשעה שאתה מכניס את הרגליים שלך לתוך הנעל, שם היראת השם של האדם מועילה. זה גם כן הסיבה שבשעה שהכהן עולה ועושה נשיאת כפיים, מה הוא עושה? הוא עושה, חוץ מנטילת ידיים, הוא מוריד את הנעליים שלו. אבל הטעם של הורדת הנעליים, חוץ מזה שכתוב בתורה על הפסוק, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא, אתה יודע מתי הוא אדמת קודש? לאחר שתחזיר את הנעליים, יבדקו אותך איך אתה מכניס את הרגליים שלך. האם אתה מדקדק להכניס רגל ימין ואחר כך רגל שמאל ולקשור בשמאל ולחזור לקשור ימין, או אתה עושה מה בא לך בראש. זה הנקודה. זה הנקודה. פה הנקודה מתחילה, כן? הנה עלית לדוכן, הנה בירכת את העם. הלאה, איך אתה נועד? יבח על הצדק. עזב, זה יותר מדי. זה מוגזב. מה מוגזב? מה שכתוב בגמרא זה מוגזב? בגמרא מפורשת. שבת דף ס"א. כן, מפה זה מתחיל, רבותיי. יראת השם, דבר גדול ועצום שאדם ידבק ליראת השם. על יראת שמיים כתוב, יראת אדוני תאורה. ולא רק תאורה, אלא עומדת. ולא רק עומדת, אלא יראת השם שאדם זוכה לה, יראת השם תאורה עומדת לה. השם יזכה אותנו שיראת השם שלנו תהיה תאורה בקדושה ובטהרה. ברוך אדוני לעולם.